למה שאני אתה הפרעת לי? למה אני צריכה לתת לך? למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים אתה מפריע לי? או אני מפריע לך? לך אתה לשם. למה אתה מפה? נהדר, נכון? נהדר. אנטישמים הכי גרועים פה. למה שלא תלך לשם? למה? למה אתה מתעקש? למה אתה לא הולך לשם? למה שלא תלך לשם? כאן זה מקום ציבורי, במקום ציבורי אתה צריך ללכת לצד. לא להיות כאן לידי, במקום שאני יושבת. לא נחמד, אתה מתחייב.